המחאה אלעד והערבה, ובאתי לכאן להפגין נוכחות ולהראות שהמחאה לא מתה, לא להספיד כל כך מהר את המחאה. המחאה חיה, קיימת ובועטת. אני בשבוע שעבר השתתפתי בכנס פעילים ארצי בקריית שמונה. היינו 170 איש, פעילים של הצדק החברתי מכל הארץ, ואנחנו מאחדים כרגע כוחות, ואנחנו לא ניתן לממשלה, לא לימין ולא לשמאל, לפגוע באמיתות המחאה של הצדק החברתי בישראל. הצדק החברתי בישראל והמחאה ממשיכים לפעול וליזום פעולות, פעולות רחבות היקף וארציות סימולטניות בו זמנית בכל רחבי הארץ. אנחנו כרגע באנו כאן למחות על היחס שמקבלים חברינו העיתונאים וכל האנשים העוסקים במלאכה של המחאה של צדק חברתי. וזה לא ייתכן שישתיקו את הקול של העם ורק יפרסמו דוחות, אם זה דוח העוני, אם זה דוח על הילדים האתיופיים שסוגרים אותם בגטאות בגנים לאחרונה, וכל מה שקורה בארץ, וגם בנושא המסתננים והשוהים הבלתי חוקיים, אנחנו כרגע כאן משמיעים קול ואת זעקת תושבי אילת ותושבי דרום תל אביב ותושבי כל הארץ, אם זה מעמד העניים, אם זה מעמד הביניים, מכל קצוות הקשת, כל אזרחי המדינה כאן מופלים לרעה בכל דרך, ואיך שלא תסתכלו על זה, המחאה היא של כולנו. אנחנו נלחמים למען הצדק החברתי, למען כל השכבות. כנס פעילים ארצי של פעילי מחאה של צדק חברתי בכל הארץ. נפגשנו אנשים מכל המגזרים, המגזר הערבי, המגזר היהודי, חילוניים, דתיים, ימין ושמאל, ואנחנו באנו כאן מחוץ לכנס העיתונאים, לא הרשו לנו להיכנס, רק רגע בבקשה, אני באמצע, ואנחנו רוצים להפגין ולהראות נוכחות בכל הארץ. בחודש הזה הקרוב דצמבר יוצאו, יהיו פעולות שטח סימולטניות, רבות משתתפים של מאות אנשים בכל רחבי הארץ, ואנחנו באנו להודיע את זה כאן. אם לא מעלים אותנו לתקשורת, אם הטייקונים ובעלי ההון והשליטה בארץ ישראל חושבים שלא רואים אותנו בחדשות ולא כותבים עלינו בעיתונים, טעות בידיכם. אנחנו כאן למחות נגד ההון שלטון, והצדק החברתי יצא לאור. אפשר בוודאי, למה? קר לי. אין חוק נגד. אבל את יודעת, יש פה אנשים ש... בסדר, זה לא הרבה זמן. יש פה אנשים שישנים. בסדר, אם היה עכשיו פיגוע או אמבולנס והיה סירנות, מה היה קורה? אז תקשיבי, מי אתה בכלל? אני אקצין ביטחון של המקום. בסדר, אני לא מפריע לך, אני ברחוב. לא, תקשיבי, את ברחוב וזה מפריע למחת... יש לך איזה, אוקיי. אז תקשיבי רגע. אבל במידה, אבל את ממשיכה את זה, אני אגש להגיש תמונה. תגיש? אין בעיה, בוודאי. אני אומר לך. אני מקבלת את זה. רוצה להגיד לך. אז תגיע עם שטרה. אין לי בעד, פשוט שרק. אבל מה, אני אומר לכם, זה בית מלון. אנחנו כרגע עומדים כאן מקבוצת צוות מחאה אלעד והערבה. אני כהן סיגלית, פעילה של צדק חברתי, בשיתוף פעולה עם כל פעילי הצדק החברתי במדינה. יש לידינו כאן גם חברים שלנו ממשמר השכונות של אילת, שמפגינים נגד הסתננות הסודנים, העובדים הבלתי, השוהים הבלתי חוקיים והמסתננים למדינת ישראל דרך אילת. אנחנו שער הכניסה שלהם למדינה. ראש הממשלה שלנו מייבא עבדים ועובדים זרים וגוזל מבני אילת ואנשי ואזרחי ישראל, גוזל מהם עבודה, מורידים את המשכורות, תנאי החיים שלנו מופרים, אנחנו חוששים להתהלך ברחובות אחרי השקיעה, אם זה תושבי דרום תל אביב, אם זה תושבי אילת, אם זה תושבי דימונה ועוד ערים אחרות שמפנים אליהם את העובדים והשוהים הבלתי חוקיים. אנשים אלו, לידיעתכם הרבה, מי שלא יודע, לא נקראים פליטים. ברגע שאדם חוצה גבול של מדינה אחת, המדינה הראשונה שהוא מגיע אליה, במדינה הזאת הוא נקרא פליט. כשהוא חוצה שני גבולות, הוא כבר לא פליט, הוא מהגר עבודה. זה כמו שאני עכשיו יעבור למצרים, וממצרים ייקח רכבת או אונייה לאיטליה, אני שם יהיה מהגרת עבודה באיטליה. אני לא אהיה פליטה, לא בשוויץ ולא באוסטרליה, וגם לא בדרום סודן ולא בצפון סודן. בדרום סודן יש המון נפט, מי שלא יודע, וראש הממשלה שלנו בונה על הנפט הזה. במקום שישקיע בכרטיסי טיסה למסתננים והשוהים הבלתי חוקיים את הכסף שהוא משקיע בלבנות גדר ביטחון מבטון, במקום זה שיקנה להם כרטיסי טיסה ויעזור להם, לאותם שוהים בלתי חוקיים ומאגרי עבודה, לחזור לארץ מולדתם, וישאיר לנו את ארץ מולדתנו שלנו. איפה המפגינים?
אותך, מה העניינים? לא הייתי, אני לא יודע, נו, בחיית רבק, אתה לא מתפקד.